הרבה ניצלנו, אבל אי אפשר להגיד שאנחנו בסדר. בסדר, אני חושב שאף אחד לא. לא חשבתי שאני אזכור יותר מזה עד כדי כך, לא חשבתי שאני אאבד כל כך הרבה אנשים. איבדנו 5, ואחד מהם זה גם אח שלי, שהוא מאוד היה קשור אליי. וגם את דוד שלי, סופי ליפשטיין, שראש מועצה. ואיבדנו גם את סבתא שלי, ממש ממש בהתחלה. ואת בן דוד שלי, ודוד אחר שלי, שהיה בכיתת כוננות גם. מי שלא היה בזה, לא יבין את ההרגשה. שפשוט מקום שגדלת בו, ושכל יום הסתובבת פה עם חברים, אתה רואה שהוא הרוס, מלא בדם, שרוף. אז אנחנו בעצם בעשור האחרון הקמנו 10 מרכזי גישה חינוכיים מנהריה בצפון עד אשקלון בדרום. בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו משתמשים בים ובגלישה ככלי, מקדם אוכלוסיות, לעזור, להתמיד, להתמודד, וכמו בים ככה גם בחיים. אז מהרגע שפורצת מלחמה אנחנו מבינים שיש לנו יכולת השפעה משמעותית, שיש לנו פה כלי שפיתחנו עם טובי אנשי החינוך והטיפול בישראל, ויש לו אופציה לעזור גם לנערים ומבוגרים וילדים שחוו טראומה אקוטית. אנחנו צריכים לעזור לבני הנוער לספר את הסיפור בצורה כזו שמתחברת לנרטיב של חוסן ומשאבים. כי הסיפור שלהם הרבה פעמים הוא סיפור שמנותק מזה. שגולשים פשוט שוכחים מהכל, מזה שאנחנו נמצאים בשפעים, מזה שאנחנו במלחמה, מזה שהבית שלך שרוף, פשוט שוכחים מזה. כאילו, למרות כל הבוסה וזה, לא ויתרתי להחיים אותי, ועדיין גם שזה לא צריך לי, עדיין ניסיתי שוב פעם, וכן אצלי. זה נותן לי כאילו שליטה על החיים, שזה עכשיו לא כל החיים שלי מתפרקים וקורסים, כאילו, זה נותן לי כאילו שליטה כזאת. לפני יומיים ישבתי עם מדריך, פרקנו מה שיושב לנו על הלב, וברגע שאתה מרגיש שאתה בתוך קבוצה, אתה מרגיש כאילו הוא בא מהעמותה בשבילך. ממש, הוא בא מהבית שלו רק בשבילך. הרגשה כזאת, וזה מטורף. באמת, אנשים מדהימים. חוויית הים והגלישה בתיווך נכון עם אנשי מקצוע נכונים יכולה פשוט לאפשר אופק ולאפשר עתיד ולאפשר תקווה.